דרך נוספת לראות את המשך הדרך אחרי תחילת הקלקולוס היא על ידי הסתכלות על בעיות חדשות שנוצרו ואנשים ניסו להתמודד איתם בשפה החדשה ועם הכלים החדשים שהקלקולוס הציע ולפעמים גם פתרו את הבעיות. Uh, זו דרך מאוד מעניינת להסתכל על הסיפור שלנו, uh, מכיוון שזו גם תופעה כללית של היסטוריה של המתמטיקה, שככל שהרעיונות מתפתחים ומתקדמים, uh, יש בעיות שלפעמים לא נפתרו ונשכחות, ויש חדשות שיש להן משמעות רק במסגרת... הטכניקות החדשות והרעיונות החדשים. ובמקרה של הקלקולוס זה דבר מאוד מובהק. אנחנו מדברים בעיקר על בעיות שטופלו על ידי ממשיכי דרכו של לייבניץ, שכבר הזכרתי אותם ביחידה הקודמת. אני מדבר בעיקר קודם כל על אחים ברנולי, יעקב ויוהם ברנולי, ולא רק הם, אבל כפי שנראה הייתה להם לעבודתם חשיבות עליונה. באמת בהגדרה מחודשת של מרחב הבעיות שמתמטיקאים צריכים לעסוק בהם באמצעות ובעזרת הקלקולוס. רעיון אחד חשוב במיוחד, הוא גם חשוב לסיפור, מכיוון שדווקא הוא מתחיל את דרכו במסגרת הגיאומטריה הקלאסית, לפחות כפי שהיא התפתחה במאה ה-17, אבל לפני הקלקולוס, ואחר כך אותה בעיה מתגלגלת ומקבלת ניסוח חדש יותר מחודד וגם תשובה יותר מחודדת במסגרת הקלקולוס. וזו הבעיה שניסח אותה כריסטיאן הויגנס, כבר הופיע כמה פעמים בסיפור שלנו, על אף שלא הקדשנו לו את כל הזמן הראוי לו, והוא ב-1659 העלה את הבעיה הבאה: מהי העקומה אשר גוב היורד לאורכה מכוח הכבידה בלבד יגיע לסוף המסלול תמיד באותו פרק זמן, ללא קשר למקום שממנו התחיל. גם במקרה של הויגנס, לא מדובר רק בבעיה תיאורטית, אלא הויגנס, ‫אחד מהתרומות החשובות שלו, ויש לו רבות, היא שכלול מנגנוני מדידת הזמן באמצעות שעונים עם מטוטלת. ואת הדברים האלה, הוא, זאת אומרת, התרומות שלו, הוא הגיע אליהם בדרך של ניתוח תיאורטי לפעמים, מאוד מורכב, מאוד מעניין, ותוך כדי שימוש במתמטיקה מתוחכמת ביותר. והדבר הזה, השאלה הזאת שהוא הציג כאן, קשורה להתלבטויות התיאורטיות האלה, שבמקרה שלו ליוו את השכלול של מנגנוני מדידת הזמן. ובאופן ספציפי הסוג העקומה שעליה אנחנו מדברים קוראים לה איזוכרונה. לכן זה נקרא הבעיה, הבעיה של האיזוכרונה. עוד פעם אני אומר, צריך למצוא אה, עקומה, אתם רואים אותה כאן, אשר גוף, שבמקרה הזה אה, למשל כדור, שאנחנו נעזוב אותו בקום, בכל מקום שהוא, יגיע בסופו של דבר למטה באותו פרק זמן ממש. שימו לב, הדרך יותר ארוכה, אז איך הוא יכול להגיע בכל זאת באותו זמן שהוא היה קרוב? הסיבה היא שהוא צובר יותר תאוצה בדרך עקב הכבידה, כמו שאומר הויגנס, ולכן ברגע שהוא עובר במקום מסוים, כמו שאתם עוברים, כמו שאתם רואים אה, בציור, זאת אומרת, למשל, כשהכחול מגיע למקום שממנו הירוק מתחיל, אז יש לו כבר אה, מהירות מסוימת, ולכן הוא יכול להגיע למטה. באותו זמן שיגיע הירוק שהוא מתחיל אה, מהמקום שלו. חשוב לראות גם את סוג הבעיה שאנחנו ניצבים בפניה. זו בעיה קלאסית של מה שאנחנו קוראים פיזיקה מתמטית, אה, ‫ומיד אה, נראה שפותרים אותה אה, ‫באמצעות אה, כלים של האימפי, אבל מנקודת ראות של אה, הויגנס, יש פה עדיין, כמו שאמרתי, האפשרות לפתור אותה בדרכים קלאסיות של הגיאומטריה, וכדי שתבינו שאיזה סוג של, זאת אומרת, באיזה קונטקסט זה עולה, תזכרו מה שאמרתי לכם על הפרינקיפיה של ניוטון, שמתאר את כל מערכת היקום ומוכיח את חוקי קפלר, למשל, על בסיס חוקי התנועה שלו וחוקי הגרביטציה, בלי להשתמש בקלקולוס. כלומר, עדיין עם שיטות של הגיאומטריה הקלאסית, וככה כמובן גם עושה הויגנס בעבודתו כאן. אבל... Uh, התשובה שמתקבלת זה שאותה שה... קומה שאנחנו מחפשים זה הציקלואיד וגם זה uh, תוצאה מאוד מעניינת בפני עצמה כי הציקלואיד זאת עקומה uh, uh, שהתחילו להכיר אותה זמן לא רב לפני uh, שהויגנס uh, מציב את הבעיה שלו הוא כמובן לא ידע שהתשובה uh, תינתן באופן הזה שזה הציקלואיד הנקודה המעניינת היא זו שהויגנס כבר נמצא על קו התפר כמו שאולי היה ניוטון כי את התשובה הוא מצא בעזרת הקלקולוס, אבל הוא הוכיח את זה בכל זאת בעזרת השיטות הגיאומטריות הקלאסיות. כלומר, עדיין באותו... ‫באותה, נקרא לזה, סביבה אינטלקטואלית, מדעית, שבה ניוטון פועל, שאנשים כמוהם מרגישים יותר בטוחים אם בסופו של דבר הם מצליחים לתת הוכחה גיאומטרית קלאסית, מכיוון שאז לא יכולה לעלות טענה, שכאילו אה, הדבר הזה לא מבוסס דיו, ואולי התשובה היא לא נכונה. אז עד כאן מישהו כמו הויגנס, קודם כל, אם הוא נעזר בקלקולוס והוא נעזר, אז הוא בוודאי לא ירצה להציג את ההוכחה באמצעות הקלקולוס. אך קלקולוס יכול עדיין להיחשב ללא הוכחה לגיטימית. תעשה את זה בשיטות הקלאסיות, כמו שניוטון עשה בפרינקיפיה, ואז אתה על קרקע מוצקה. אבל ב-1695 ברנולי לוקח את השיטות החדשות עם היכולת להתייחס, לנסח למשל את הבעיה הזאת כבעיה eh, שיש לה ביטוי במשוואה דיפרנציאלית ופותרים אותה באמצעות השיטות של הקלקולוס. ואז הוא הוכיח בצורה מאוד אלגנטית ומסודרת שהאיזוכרונה, כלומר אותה עקומה eh, שהויגנס eh, חיפש, היא הציקלואיד. וברגע שהוא עושה את זה, בעצם נפתח עולם חדש של אפשרויות, כי אנשים כמו ברנולי וכל אלה שעבדו איתו, בין אם זה בני משפחה, בין אם זה תלמידים, בעצם התחילו עכשיו לשאול כל מיני שאלות אה, דומות במידה מסוימת לשאלת האיזוכרונה, אבל יותר כלליות. למשל, בעיית הקטנריה. מהי צורתה של שרשרת התלויה בשתי נקודות? ما, איך, איך היא מסתדרת עם החלקים שלה? ‫והייתה ולריה, מהי צורתו של מפרש משולש שמוחזק בשלוש נקודות כאשר הרוח מנפחת אותו? שאלת המיתר הרוטט, שזה אותה הציג ופטר דווקא האחיין, דניאל ברנולי, מהו אופן הת... איך אנחנו יכולים לתאר את התנועה של המיתר הרוטט? כל הדברים האלה מופיעים, יש לי פה איזה ציור מאוד יפה. של פתרון הקטנריה והוולריה של, אה, אה, של ברנולי. אה, ואתם רואים, שמתי לכם בצד שמאל את הציור של הקטנריה, כדי שתראו שיש פה איזה בעיה. אה, תחשבו שכל החלקים האלה, פה אנחנו עושים את זה בתור שרשרת, ‫אבל נחשוב על, על חוט, שזה רציף, אז ברור למה פה צריך לבוא איזושהי תשובה אה, של האימפי, מכיוון שאנחנו מוסיפים את הכוחות. באופן אינפיניטזימאלי שמושך את עצמו ואת החלקים האחרים. אבל בתוך כל הדברים האלה, בתוך כל הבעיות החדשות של הקלקולוס שנפ... ש... שעולות מה... מהכיוון הזה ושברנולי התחיל לפתור אותם בעזרת הקלקולוס ב-1690, הבעיה הכי חשובה מכולם היא בעיית הברכיסטו קרונה. והברכיסטוכרונה היא אה, קשורה לשאלה הבאה: באיזה מסלול זמן הירידה של גוף יהיה הקצר ביותר? זה קצת דומה להיזוכרונה, וזה עד, כדאי, עד כדי כך דומה שהפתרון הוא אותו פתרון, זה גם הציקלואיד היא התשובה לשאלה הזאת, אבל השאלה היא קצת שונה. בהיזוכרונה מה שהיה לנו זה מסלול שכאשר אנחנו משחררים כדור בכל נקודה שלו, זמן ההגעה עד לנקודה התחתונה ביותר הוא אותו זמן. וכאן אנחנו אומרים דבר כזה. נתון, נתון, למשל, כדור בנקודה העליונה כאן למעלה, ואנחנו רוצים לשחרר אותו, ואנחנו שואלים מהו המסלול שמביא אותנו הכי מהר לקצה התחתון. אז בהתחלה אנחנו יכולים לחשוב שמדובר בקו הישר, כי הוא הקצר ביותר. אבל הקצר ביותר הוא בפירוש לא המהיר ביותר, מכיוון שהגוף לא אה, מצליח לצבור כל כך הרבה תאוצה כמו שהוא צובר במקום אחר. למשל, אם אנחנו מסתכלים על המסלול הדמיוני הזה של ה-90 מעלות, שהוא... אה, אה, גם לא יעבוד, אבל גם, לפחות תיאורטית, אנחנו יכולים לדבר עליו, מכיוון שתהיה לו נפילה מאוד אה, מהירה, ולכן הוא גם אה, יעשה את יתר המסלול במהירות יותר גבוהה, ולכן, כמו שאתם רואים בציור, הוא מגיע לפני, ה, אה, אה, נגיד, הקו הישר האלכסוני. אבל לא זה ולא זה נותנים את התשובה, כי יש איזשהו מסלול שבו מצד אחד, מצליחים לצבור כמה שיותר תאוצה. מצד שני, הוא פחות ארוך מהמסלול של ה-90 מעלות, ולכן הוא המסלול המרבי או מיטבי לצורך הבעיה הזאת. ומתברר שהתשובה היא הציקלואיד, אגב בעיה שימושית מאוד חשובה לספורט אקסטרים. כי באמת, אם אתם מסתכלים על האנשים שעושים את התרגילים המופלאים האלה עם הסקייטבורדים ועם האופניים הקטנים, יש להם מין מסלול כזה שהם יורדים ועולים והם בנויים באמת בצורה של ברכיסטוכרונה. אני לא בטוח שהם משתתפים בתחרות. יודעים לבטא את המילה הזאת, אבל הם בוודאי יודעים לנצל את הברכיסטו בצורה מצוינת, וזה כמובן שלסוג כזה של מטרה צריך לבנות בהתאם למה שהפתרון אומר לנו. הנקודה כאן אבל היא, למה זו בעיה כל כך חשובה? זו בעיה חשובה מכיוון שהיא מובילה אותנו לחשבון, לחשבון הווריאציות. כלומר, ברגע שמתעסקים... זה, זה יכול היה לקרות גם עם הקטנריה ועם הוולריה, ואולי אפילו עם האיזוכרונה, אבל בעצם ברנולי, יוהם ברנולי, מבין שיש לו כאן תחום חדש, שאנחנו קוראים לו חשבון וריאציות, שבו אנחנו מחפשים איזה מקסימום או איזה מינימום, אבל על ידי שינוי צורה שאליה אנחנו צריכים להתייחס. למשל, אם אנחנו שואלים, מה הריבוע בעל היקף נתון שיש לו את השטח הגדול ביותר, זו בעיה שאנחנו פותרים בצורה פשוטה עם אינטגרלים. אנחנו מגדירים איזושהי פונקציה, שהיא הפונקציה של השטח, כפונקציה, זאת אומרת, נותנת לנו את השטח כפונקציה של אורך הצלעות, ולכן אנחנו בקלות עושים איזו נגזרת. ומוצאים את הפתרון, אבל יש לנו את הפונקציה הזו שאליה אנחנו מדברים. בעוד שבבעיה כמו הבארכיסטוכרונה, אנחנו צריכים למצוא את הפונקציה שגורמת לאיזושהי אינטגרל להיות אה, מינימלית. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בסיטואציה של החשבון הווריאציות, שיש לנו איזה מין מצב כזה של דלתא של האינטגרל. שאנחנו רוצים שהוא יהיה מינימלי, ואנחנו נדרשים למצוא את הפונקציה שאותה אנחנו לא מכירים. ומכאן, ברגע שברנולי פותח את הדרך הזו על ידי העיסוק שלו בברכיסטו קרונה, ‫הרי שהדרך הייתה כאן פתוחה ובעצם נשארה פתוחה, מכיוון שחשבון הווריאציות הוא תחום שמאז ועד היום... נותן פרנסה רבה למתמטיקאים מוכשרים ביותר, והיא עומדת ממש בליבה של המתמטיקה הקלאסית, המיינסטרימית, וכאמור, עד היום יש שם הרבה מאוד עבודה. אז אנחנו רואים, הדוגמאות האלה מראות לנו שני דברים חשובים. א', שהקלקולוס של לייבניץ, בגלל השימוש המעניין שלו והגמיש כל כך באינפיניטסימלים, אה, אפשר איזושהי הליכה לכיוונים מאוד מעניינים, והדבר הזה יתאפשר, א', בגלל הרעיונות עצמם, היכולות, הפוטנציאל, נגיד, הגלום ברעיונות עצמם, ומצד שני, בגלל המזל, נקרא לזה ככה, או התזמון המוצלח. שהיה ללייבניץ, שמצא במשפחת ברנולי לפחות קהל מתאים ביותר, או קהיליה מתאימה ביותר לקחת את הרעיונות האלה, שהוא רק התחיל בפיתוחן, ומהר מאוד הם הביאו את זה לנקודה שזה תחום חי, עם בעיות פתוחות, עם טכניקות מתוחכמות. זה עוד נקודה שאנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו מדברים על היסטוריה של המתמטיקה בכלל, שדיברנו על הרעיונות, דיברנו על המוסדות, וגם צריך לקחת בחשבון את הקהילות, שכמובן זה קשור במוסדות, אבל הרבה פעמים אנחנו רואים מקרים של רעיונות מוצלחים ביותר, שלוקח הרבה מאוד זמן עד שהם בשלים ומופצים. ולפעמים, כמו המקרה של ליימניץ ומשפחת ברנולי, התזמון היה... מעולה, כמו שאמרתי, מיד נמצא קבוצה של אנשים שגם היו בדיאלוג מתמיד, לפעמים אפילו בריב, סביב הניסיון לפתח את הרעיונות האלה, כך שממש בתחילת המאה ה-18 אנחנו ניצבים עם דיסציפלינה חדשה, שזה הקלקולוס, כפי שלייבניץ הגה אותו וכפי שהאחים ברנולי, משפחת ברנולי, פיתחו אותו עם הבעיות החדשות ועם הטכניקות החדשות שלהם.